וואו, מה הבעיה שלך? תנהג כמו בן אדם נורמלי. מה אתה אומר? אני רוצה את הכסף שלי. זהו, תעצור. זה 100 שקל! איפה אתה הולך? איפה אתה הולך? איפה אתה הולך? זה 100 שקל! לאן אדוני? לירושלים? כן, לארמון המלך דוד. אתה תייר? לא, אני נוסע לבקר את הדודה שלי. טוב. עכשיו התנועה בכביש קשה, כולם ממהרים. אני לא ממהר. טוב מאוד, תגיד, מה אמרו בחדשות? אמרו שהשנה היו הרבה תאונות דרכים. אתה יודע, יש יותר מדי משאיות על הכביש, יותר מדי מכוניות, פחות מדי כבישים. סלעת. יש לי רישיון נהיגה כבר 30 שנה, לא קיבלתי אף פעם דוח. סלעת, שים לב לדרך. אדוני הנושא, אני כבר נוהג 30 שנה. הנה הבאתי אותך למלון. תודה. כמה שקלים? 500. 500? אין לי שקלים.